הארמון שלנו פנו במפקדה הראשית, מבקשים לפנות את הילדים. אנחנו ידענו שמתקרבת הסכנה, והתשובה בדרך כלל הייתה שלילית. למה שלילית? הם אחר כך גם הסבירו את זה. פשוט לא רצינו לגרום לזה שתפסק השגרה. ברגע שמוצאים את הילדים, יש בעיה. יש בעיה, המורל יורד, כל זמן שישנם ילדים. מתפעם לו בחזה, ומתנוצץ בעיני האנשים. סתם יום של חול, עם בוקר כחול, בלי חג ומחול, יום בין ימים שווים. אור לא גבר, אבל בפרוור, אבל הדבר, עם מכתבים לאוהבים. יום אמן מרציף נמל עד ארובות חרושת, יום בהיר מקצות העיר ועד מכרות הנחושת, יום של אושר עד דמעות על לחיי האימהות המפזמות בגנים שירי חיבה, כי עדיין קיימים. הצד הזה של הסיפור הוא סיפור מופלא בעיניי, סיפור של ההורים שלנו שבאותו לילה מסרו את הילדים ללוחמי הפלמ"ח בפיקודו של גרשון דבמבם, שהצליח לחדור לכאן בלילה שלפני תחילת המלחמה. ילדים יחסית גדולים, בני 8, הבוגרים שביניהם, ו-6 ו-7, וילדים מאוד קטנים, ממש תינוקות, ונשארו להילחם ולהגן פה ליישוב במלחמת השחרור, שזה סיפור מופלא בעיניי של נחישות ושל איזושהי החלטה שהיום, ממרומי 2011, ממרומי המעמד שלנו כסבים וכהורים לילדים, מאוד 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 קשה לקלוט את הנושא הזה. אני רוצה להגיד עוד דבר על ההחלטה הזאת, לא רק למסור את הילדים, אלא גם על ההחלטה להישאר כמשפחות ולהילחם כמשפחות, בידיעה שיכול להיות ששני ההורים לא ישרדו את המלחמה הזאת ולא יחזרו, ובכל זאת התקבלה כאן החלטה. אנחנו היינו במקלטים כי הייתה אזעקה, הייתה גם איזושהי תנועה של אווירונים מעלינו, נדמה לי שגם נזרק משהו כי הייתה שריפה בסביבות הרפת. אנחנו באותם הלילות שלפני הפינוי כבר ישנו במקלטים מאולתרים כאלה, זו הייתה חפירה עם איזשהו פחים למעלה וחול ודרגשים. אני זוכר ערב קודם כשהספיטפייר המצרי ירד פה ועלינו על יד המקלט, על יד הבית ילדים שלנו. ואני זוכר שהפחים, זה היה מין פחים, אדמה מעל, וכל פעם בהפגזות או משהו היה חול ככה זורם פנימה, זה היה זיכרון כזה שישנו. אחרת שבהשכבה אמרו לנו שבעשר יבואו לקחת אותנו ומשוריינים ייקחו אותנו לנתניה. ונורא נורא שמחנו שנוסעים לנתניה, והחלטנו לבקש מההורים כל אחד 20 מילים, זה כמו 20 אגורות היום, כדי שנוכל ללכת ממצפה הים, זאת אומרת נוסעים למצפה הים, זה על יד נתניה, ונוכל ללכת ברגל לנתניה ולקנות גלידה. לי הייתה הרגשה כאילו שסיפרו לנו שאנחנו הולכים קצת ליהנות מהחיים של ילדים יותר במקום פחות מסוכן, עם פחות מלחמה, שיש שם יותר שקט. ב-12 באו להעיר אותנו, וההורים לקחו אותנו פה. אני זוכרת איך שלקחו אותנו בפתאומיות מהמקלט אחרי שכבר ישנו, שההורים באו לקחת אותנו ורצו איתנו הנה. קטע שהביאו אותנו דרך התעלות שהיו חפורות בקיבוץ לפה, מהמקלט, ואיך נדחסנו בתוך המשוריינים.
אמר, אני מביא אליכם, נדמה לי שהביאו אוטובוס משוריין ועוד מכוניות, תכינו אתם אוטו מסע בשביל להמיס את הדברים של הילדים, בכל זאת איזשהו ציוט לדרך, ותכינו שני נהגים, ואני מגיע אליכם עם, עם האוטובוס המשוריין ועם עוד מכוניות בשביל להוציא את הילדים. וזה קרה באמת באותו הלילה, ועכשיו הייתה לנו החלטה, שוב אותו הדבר, כל כך נאיבית, איך אפשר היה להחליט לרצות רק מטפלות, לא כל לא האימהות, ויוצאות עובדות, נניח, קומונה ילדים, מטבח ילדים, זהו, אימהות נשארות פה. השארנו בחורה הרה, את ארנה, השארנו בחורה הרה שתעבוד ברפת. איש לא חשב באמת שיגיע למה שהגיע. לא יודעת, זה היה מין נשמעת כזו, איש לא העיז. כולם נפרדו מהילדים, היה מאוד קשה. והתחילו ויכוחים למה זה נוסע, למה זה נוסע, לא על המטפלות, נסו מישהו שיהיה מחסנאית, מישהו, כל מיני עוד אנשים נסו. ופה נשארו גם אימהות שאמרו, אחת הייתה צריכה להיות מחסנאית, לא האמנו, לא האמנו מה שיקרה, שלמחרר לא צריך יהיה בגדים, לא צריך שום דבר. וכאילו השאירו אותם בתפקידים. וכשנכנסנו למשוריין, היא לא הייתה איתי במשוריין, אלא עם הילדים של דרור, אז היא אמרה לי, תדעי לך שאנחנו מוציאים אתכם, כי יכול להיות שתהיה מלחמה פה וכולם יהרגו, ואנחנו רוצים שלפחות אתם תהיו בחיים. אני זוכרת את החיבוק של אבא שלי, שהוא תפס אותי והוא חיבק אותי בכוח וחיבוק ארוך ארוך ארוך, ואז לא היינו משופעים בחיבוקים ובנשיקות ובדברים כאלו. ובעצם החיבוק הזה של אבא שלי נשאר בתוכי עד היום, כאילו שזה היה אתמול. היא באה ולקחה אותי ביד והלכה איתי לנוקטה, שם היה טלפון, ואמרה לי, אתם נוסעים, או בעצם אנחנו, כי היא נסעה עם התינוקות, ואני רוצה שתגידי שלום לאבא. אבא שלי היה בפילבוקס ולא היה יכול לבוא להיפרד ממני. ובנוקטה היה הטלפון היחיד שאפשר היה להתקשר, היא התקשרה ואמרתי שלום לאבא שלי. אמא שלי הייתה עם שלומו על יד האוטובוס של התינוקות, היא באה להגיד לי שלום. היא נשארה פה במשק, וגם האבא שלי, מוניק, היה איתי, חיבק אותי והושיב אותי במשוריין. אני זוכר טוב על יד, מאחורי הסקנד דרייבר שם שהיה. ואני זוכר בתוך החושך הזה, תמונה שאני זוכר כל החיים, פתאום הופיע האבא שלי, היצ'ו, הוא נתן לי נשיקה על המצח, לא אמר מילה והלך. חזר לעמדה. אני זוכרת מעגל של חברים שעומדים וחלק מהם בוכים, וזה היה לנו נראה נורא מוזר לראות חברים, גברים, עומדים עם דמעות ודמעות נוזלות להם על הלחיים, כי אף פעם לא ראינו דבר כזה, כי הם אף פעם לא בכו לפנינו, וגם אף פעם לא יצא לנו לדבר על רגשות או על מה אנשים חשים במצבים כאלה, ולא הבנו שאבות גם יכולים לבכות. אני זוכר שהיה, כל הקיבוץ היה פה, הייתה התרגשות מאוד גדולה והיה מתח באוויר. החברים, המון הסתובבויות, איזה סוג של אי שקט והתרגשות מאוד גדולה. אחר כך עלינו על המשוריינים, אני לא זוכר שהבנתי מה המשמעות של כל מה שקורה. לפני שעלינו למשוריינים, זאת אומרת בערב, עמדתי עם אבא שלי על יד המקלט, ושמוליק הגיע, שמוליק קוילר, הגיע ואמר שאין לו רצועה למחסניות של הטומיגן, ונתתי לו את הרצועה של הסמלים שהייתה לי מהצבא הבריטי, ואמרתי לו, שמוליק, תחזיר לי. הוא לא יחזיר. ואחר כך גם הפרידה מההורים,
הסתכלתי, ראיתי איך שאבות אחרים מחבקים את הילדים ואימהות, ואבא שלי בא וחיבק אותי והתחיל נורא לבכות, ועלינו על המשוריינים, אבל לי הייתה איזו הרגשת ביטחון שאם גרשון דה במבם ובאו חייפת וכל המחלקה שאנחנו מכירים איתנו, אז זה בסדר. יצאנו עד חיבר היה עליי במרחקים הבליחו האורות ואת היית יפה כשתי עיניי את הדמעות היו בה. לנו בתור קבוצה של הגדולים היו יחסי אהבה ממש עם מחלקת הפלמ"ח. פה באו חבר'ה צעירים שנורא הרשימו אותנו ונתנו לנו ושיחקו איתנו. כי זה נורא גירה אותנו, בחורים צעירים כאלה פתאום, זה לא כמו ההורים שלנו וישראלים ושמחים ועושים שמח. ופה היו אנשים צעירים שנתנו לנו ושיחקו איתנו, וגם את הרגשת ביטחון שהם ישרו עלינו. היה אחד שממש התאהבנו בו, כי הוא נורא אהב אותנו והוא פינק אותנו. קראו לו ברוך יפת, היה פלמחניק תימני. ואנחנו השתגענו אחריו. הוא היה, כשהיינו רואים אותו, היינו צועקים עליו, צועקים אחריו, יפת, בוא הנה, והוא היה בא אלינו וצוחק איתנו, ומלטף אותנו, ומשחק איתנו. ובאותו ערב של הפינוי, ראינו את גרשון דה במבם, ופתאום ראינו את ברוך יפת. והתחלנו לצעוק יפת, פתאום הרגשנו שאנחנו בידיים הכי בטוחות בעולם. כל העניין של הפחדים באותה תקופה, עשינו הדחקה מושלמת. אני זוכר לפני מלחמת השחרור שהרבה יותר פחדתי מזה שבישלו את הבטטות בחדר אוכל, כי אז ידענו שהולכים להאכיל אותנו במשהו שזה, והיינו בורחים מהבתי ילדים ומסתתרים בשיחים על יד הגדר, על יד שמר, כדי שלא יאכילנו. זה היה הפחד היחידי שאני זוכר לפני המלחמה. בנסיעה, אני ישבתי על הרצפה של המשוריין, ואני זוכר את הנסיעה הזאת בצפוף, צפיפות אימים. אחרי שהיה מאוד צפוף. שכבו על הרצפה וחלק ישבו. רצפה כמו לטאות, אחד בתוך השני, בגלל הצפיפות. והקומן היו טלטולים מאוד צפוף ולא נוח, והרגשה כזאת לא נעימה שרציתי שזה כבר ייגמר. בכלל, אני לא זוכר שפחדתי. בכלל לא, לא זוכר שפחדתי. היה כמו שכולם אמרו, צפוף ומחניק ומגעיל ונוראי, אבל, ונמשך כמו... באמת, עד הבוקר זה היה בינינו נורא. עכשיו, מכיוון שנורי דיברה ראשונה, אז אני לא אזכיר לה, כי בטח היא לא זוכרת, אבל אני ישבתי על ידה, וכל פעם עם הראש דפקתי לה ככה, והיא אמרה למטפלת, תראי, הוא מפריע לי, הוא מפריע לי. והיא אמרה, עזבי, הוא ילד קטן. תוך כדי נסיעה שמענו יריות והיו התקלויות, הרכבים נעצרו כמה פעמים, והמשכנו את ה... נסיעה עד שהגענו לרוחמה. כשאני מספרת לילדים, אני אומרת, מפה לרוחמה זה 20 דקות, 25 דקות, ואנחנו נסענו 4 שעות. כמו שהגענו, אולי שעה אחרי זה, אזעקה, ולמקלטים, לילדים שלנו הגדולים לא היה מקום במקלטים, היו באמת בצהרלות. מה שהתברר, ואחר כך זאת הייתה כבר ודאות, שהאזעקה הייתה הפצצה על יד מרדכי. התחילה המערכה על יד מרדכי בשבע בבוקר. אשמורת ראשונה היום שקטנו ונרגענו ומחשיפה כה הלבנה את גישתי איתך זכרתי בשמלתך הירוקה הלילה טוב לי כה אמרתי כי את קרובה לי רחוקה אני יום יבוא טוב יהיה מרתיח אליי
הכל.